היה לו סיפים לדעת. קרוב לסוף גלגל. וואי, פה נהיה אגם. הגשתם גלן קרוזר למטה? יש לו גגון, נכון? תראה, פה זה נקודת הניעור. איתן, תגיד שלום. איתן, תגיד שלום. איתן. לאיזה איתן? עופר! עופר, תגיד שלום. היי! נחל, תעמוד רגע בגג. פה זה הנקודת ניעור של המכוניות, נהיה פה אגם כבר. יש לך... צריך לבנות גשר עילי שהוא יוכל לעבור. עכשיו, תתחיל, תשכב. מבחינתי, עופר, אתה מכיר אותי.